תקשיבי. קיבלתי מספר ימים והומן לי מושג מזה. זה אומר שמשהו יקרה לך בעוד כמה ימים. זה יכול להיות משהו טוב או רע. טוב. יואו, אני מכירה מגדת עתידות, אתה צריך להגיד לנו עתיד טוב או לא. יואו, רעיון גאוני. טוב, קודם כל ננסה אותה אנחנו ואז נגיד לרועי ועומר. אני אגיד לה לבוא עוד 10 דקות. אמרתי לה. שלום בנות, מה תרצו לדעת? אם מחכה לנו עתיד טוב. סבבה, אני בודקת. מה?